principal y a la central de tránsito. המשרד לביטחון פנים מאפשר לאוכלוסייה החרדית והמגזר הלא יהודי להתנדב לשירות האזרחי במשטרה, בחיבוי האש, בשירות בתי הסוהר, ברשות להגנת עדים, מוקדי רועה, שיטור עירוני, במוסדות חינוך ובקהילה. המתנדבים לשירות האזרחי נהנים מתקופה מאתגרת, מעניינת ומשמעותית בחייהם, ואף מהווה גשר להשתלבות בחברה ובמעגל התעסוקה במדינת ישראל. כשוטר חרדי בעיר אבות, אני נהנה וגאה לשרת את כלל האוכלוסייה ביהודה ושומרון, לצד אתגרים לא פשוטים. כשהאדם מוציא את הכוחות שלו מהכוח או לפועל, כשאני מוציא את הכוחות ואת הכישרונות, וזה תורם לי באופן אישי, בסיפוק, בשמחת חיים, במוטיבציה. אנחנו נפגשים, מדברים, אוכלים ביחד, אנחנו מתפללים ביחד. חלקם נקלט אצלנו וחלקם מוצא מקומות עבודה בהמלצתנו במקומות אחרים, ככה שזה משלב גם תמורה למדינה, גם נתינה למדינה, גם ערכיות וגם פרנסה אחרי השירות. אנחנו עוזרים לילדים, אם זה בשיעורי בית, אם זה במשחקים, למידה לגיטרה, עיבודי מוזיקה, לראות את הילד הולך בסוף יום ושמים חיוך, זה דבר ששווה את כל העולם. אני ביום יום עוסקת בכיתה כסייעת למורה, והפסקות אנחנו עושות פעילויות כדי להגביר את המודעות שלהם בתחום האלימות, וגם נותנים להם פעילויות של בטיחות בדרכים. אני כל יום בבוקר עוזר ללוחמי אש בכל העבודות. המטרה שלנו היא להציל חיי אדם. לבוא בערב הבית, שאתה יודע שהצלת חיים של בני אדם, אין סיפוק יותר גדול מזה. אנחנו דואגים לשלב אותם במשימות, בחדרי מבצעים, במערך הלוגיסטי, במניעת הדלקות, מסייעים לנו להציל חיים כאן. השירות שלי פה משמעותי ביותר, אנחנו פה מפחיתים את האלימות דרך המצלמות, כשרואים משהו אנחנו מדווחים ישירות למשטרה ולשיטור עירוני. המתנדבים בשירות האזרחי מקבלים הכשרה מקצועית, ידע וניסיון עם אפשרות להשתלב בעבודה בסוף תקופת ההתנדבות, וכמו כן, הטבות ומענקים כספיים כמו לחיילים משוחררים. אין ספק כי ההתנדבות בשירות האזרחי פותחת בפני המתנדבים דרכים והזדמנויות רבות לקידום אישי ומקצועי לצד התרומה לקהילה ולמדינה.